יקרים בעקבות המצב הקשה השורר בארץ בעולם, ארגון בחגבי הסלע יוצא מבצע עולמי קדושים תהיו, להגנה ולשמירו על ביטול הגזרות הקשות מעל כל כלל ישראל ועל חשת הגאולה. אחים יקרים, סיפור נפלא בזכות שמירת העיניים. מספר יהודי אחד שהוא עלה יום אחד לאוטובוס לזיעד מסוים. הוא עולה לאוטובוס ויושב, היהודי הזה היה מאוד זהיר בעניין של שמירת העיניים. הוא יושב באחד הספסלים הקדמיים, פתאום בעלו לאוטובוס כמה אנשים לא צנועות, אז הוא אמר, מה אני עכשיו אשב פה מולם? הוא הלך לספסל האחורי, הוא הולך לספסל האחורי ופתאום הוא התחיל לנמנם, נמנם, פתאום מישהו בא לו בחלום ומתחיל לצעוק, תיזהר, יש מטען חבלה מתחת לכיסא שלך, תיזהר. הוא רץ מהר לנהג, אמר לו, יש פה איזו חבילה חשודה. הנהג עצר את האוטובוס, הוריד את כולם ברוך השם, הזמין חבלן, באמת החבלן לאוטובוס, ובדק, באמת זה היה מטען חבלה שהיה יכול לפרוצץ את כל האוטובוס. ברוך השם, כולם ירדו בזמן וכולם יצלו. היהודי הזה לא עבר זמן מה, הלך לבבא סאלי, לקבל ברכה. איך שנכנס לבבא סאלי, מישהו הספיק לדבר, בבבא סאלי אמר, תדע לך שאתה בזכותך, אוטובוס שלם נצעל מגזרה קשה מאוד, בזכות שמירת העיניים שלך. אומרים רבותינו, כתוב במקרא, קדושים תהיו כי קדוש אני. כמה אדם צריך לקדש את עיניו? מה זה לקדש את עיניו? להיות פרוש מהעריות. ככה אומר רש"י על המקום. אדם צריך לקדש את העיניים. למה? כשאדם מסתכל בעיניים דברים שאסורים, נשים שלא צנועות וכו', אז העיניים זה מחוברות ישר לדעת שלו, ואז הדעת שלו משתבשת. מה זאת אומרת? הכוונה, אין לו יישוב הדעת ללמוד תורה. אין לו כוח ואין לו חשק ללמוד תורה ואין לו חשק לעיין את המצוות. למה? כי העיניים שלו עסוקות בלטור. כמה אדם צריך לחזק על זה בדור הזה, כי אומר רבנו ארי, אם חס ושלום אדם פוגע בעיניים, אז אחרי זה הוא יכול להתגלגל בעוף שנקרא רעה, ואז העוף הזה רואה להם קילומטרים, הוא יכול לראות עד כדי כך רואות מוחקים, ואז הוא מוטרד כל הזמן העוף הזה, שאדם אחרי שהוא נפטר, אחרי 120 שנה, עולה לגן עדן, כן, ליהנות מזיו השכינה, להגיע לתיקון שלו, להשלים את התיקון, לא צריך לבוא בגלגולים, לא של חי, לא של מדבר, לא של צומח. רבותיי, התחזק בדור הזה מאוד מאוד בעניין של שמירת העיניים, בעניין של פרישות מהעריות, וכל מיני דברים אסורים. ברוכים תהיו אחים יקרים, שעות נחמות, בשורות טובות. נפשי חשקה בחידושי שירים אליך, לארוג מרבת שרעפי מילים לפניך. נפשי צמאה להדהודי הלל בשעריך, לבשם הריח בקילוסי זמר בחצרותיך.